קומה 8! מי גר קומה 8? מי גר קומה 8? משפחת סבתוכה, רק אתם גרים קומה 8. דוד ניסים, לא השתמשת במעלית? יש לכם מעלית? וואלה יש. הנרות הללו מזכירים לי קומזית שעשינו בשנת 52. לקחנו 3 שופטות, שחטנו אותם, עשינו להם אחריים. קומזית? ויום אחד קראו לי לערוץ הידברות. כן. והלכתי לערוץ הידברות, ולהפעיל בובה של טלוויזיה, זה היה צור. צור, ככה נתנו לך את הבובה הזאת? נתנו לי אותו, אמרו לי, אנחנו עושים אודישנים לצור. התאהבתי בו. היו עוד 20 אנשים שגם הפעילו אותו. התלהבו והתחלתי לעשות איתו, שלום, מה נשמע? מה קורה? בקול הזה. אחרי איזה דקה, המפיקה אמרה לי, תעשה קול של ילד. אמרתי לה, זה הקול שלי, אבל אני בן 30, עם קול של ילד. אז מה קורה? בוא נכין לך סנדוויץ'. אמרתי לי, לא, זה ילד. אמרתי לה, בסדר, אבל אני לא ילד. מה אתה רוצה שאני אעשה? זה הלחיץ אותך? כן, כי אמרתי, אם על זה ייפול, לא רוצה, אני רוצה אותו, זה הנשמה שלי. וואו. אבל היא אמרה לי, לך הביתה. אמרתי לה, לא, בבקשה, אני מתחננת, לא יודעת מה עברתי בחיים. כל הזמן צחקו עליי על דברים כאלה. השפילו אותי על דברים כאלה. הייתי כאילו ילד כפות בגלל דברים כאלה. אשתי אמרה לי, אתה הולך עוד פעם? אמרתי לה, למה לך? באתי. אמרו לי, למה באת? אמרתי, המפיקה אמרה לי לבוא, נתנה לי עוד הזדמנות, ואשתי גם חייבה אותי. טוב, שוב, אודישנים עם עוד אנשים וזה. המפיקה לקחה אותי הצידה. אמרה לי, תשמע, אתה מפעיל ממש טוב, הלוואי והיית מפעיל את צור. אבל אין לך קול של ילד, תבין אותנו. אל תיחס. לך הביתה. נסעתי הביתה, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אם נתת לי את הבובה הזאת כבר ביד, ואת הכוחות האלה פה, ואם נתת לי את הכוח, מאז שהייתי ילד, עם כל מה שעברתי בגלל הדבר הזה, ועכשיו הבאת אותי למקום הזה שאני יכול לעשות עם זה משהו טוב, ולא הילד, מי שעושה שטויות, צוחקים עליו, תן לי, אני אעשה מה שאני יכול, התקשר אליה עוד פעם, התקשרתי, התחננתי, אמרה לי, תבוא עוד שבוע, נעשה עוד אודישנים, פעם שלישית. וואו. הגעתי הביתה, אשתי אמרה לי, איך היה? אמרתי לה, עוד פעם עשיתי קול של מבוגר ומזמינים אותי פעם שלישית, עכשיו אני באמת לא הולך. היא אמרה לי, מה אתה צריך בשביל לעבור? אמרתי, הקול של ילד. אמרה לי, לך, תתפלל. איזה אישה יש לך, נכון? איזה אישה. אמרתי לה, אפרת, איזה מקום, איזה בית ספר חסידי למדת, ומה זה קשור להתפלל? מה, הקדוש ברוך הוא תן לי קול של ילד? אמרה לי, כן, הקדוש ברוך הוא, תן לי קול של ילד. וואי, איזה... אמרתי לה, אני אתפלל. במנחה אמרה לי, לא, עכשיו אתה עף מהבית, הולך לאיפה שהרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה קבור, אתה לא חוזר עד שאתה מתפלל. זה היה בדיוק השנה שהוא נפטר. וואי. אז נסעתי לשם, הגעתי לשם, והתחלתי לבכות לקדוש ברוך הוא, לרב שיבקש מהקדוש ברוך הוא, שייתן לי קול של ילד. לא יודע, תפילה מוזרה, לא? באודישן השלישי הרגשתי לא פייר כלפם, שאני מבזבז להם את הזמן. למה אתה בא עוד פעם? עזוב אותם, תן להם לגמור עם האודישנים. וישבתי עם הבובה, והביאה לי את הטקסטים, ואני קורא, וואו! מכין לי סנדוויץ', פעם שנייה! אמרת לי, וואלה, איפה זה היה? אמרתי לה, מה? נפלט לי. אמרת לי, בוא נעשה עסק. אנחנו נצלם אותך, ואתה תפלוט את הקול הזה בטעות. ככה, תפלוט אותו, כמו שנפלט לך עכשיו. אמרתי, איך אני אפלוט את זה? וקיבלה אותי. אמרה לי, למה לא עשית את זה?